ברוכים הבאים לכפר סבא. אם הייתי אומר לכם שעד סוף 2022, כפר סבא תייצר לבד את כל האנרגיה שהיא צורכת ותהפך לעיר מאופסת אנרגיה, אתם בטח הייתם שואלים, מה זו עיר מאופסת אנרגיה? אוקיי, אז תנו לי להסביר לכם. עיר מאופסת אנרגיה זו עיר המאזנת בין צריכת האנרגיה לייצור האנרגיה העירונית. פשוט, לא? אחת הדרכים הטובות ביותר כדי להיות עיר מאופסת אנרגיה היא ייצור אנרגיה סולארית. אז איך עושים זאת? שאלה מצוינת. אנרגיה סולארית מופקת מאור השמש, הופכת לאנרגיה חשמלית, ויש לה המון יתרונות, בריאותיים, סביבתיים, חברתיים, ואף כלכליים. ידעתם שעיריית כפר סבא הינה אחת הרשויות הראשונות בישראל שהתקינו מערכות סולריות עוד לפני כעשור? עד סוף 2020 יותקנו כ-60 מערכות על מבני ציבור וחינוך באמצעות החברה הכלכלית לפיתוח כפר סבא. מערכות אלו ייצרו כבר בתחילת 2021 כ-10,500 מגוואט בשנה, המהווים כמחצית מצריכת האנרגיה הרשותית. ואם זה לא מספיק, יישומים מתקדמים של המערכות הסולריות מאפשרים חידוש ואיתום של גגות, קירוי איכותי של מגרשי ספורט וקירוי חניונים ברחבי העיר. וכל זאת, ללא צורך במימון, מעבר להכנסות שהמערכת הסולארית מייצרת. אז בואו נדבר רגע על קרינה. חשוב שתדעו כי הפאנלים עשויים סיליקון ואינם מייצרים קרינה. קרינה אלקטרומגנטית נוצרת בממיר, והיא לטווח של עשרות סנטימטרים בודדים. בכל מוסדות החינוך, המערכת מתוכננת כך שהממיר לא יותקן בקרבת בני אדם. לאחר ההתקנה או פעם בשנה, מתבצעות בדיקות קרינה. רוצים לדעת עוד? תיכנסו לזירת השקיפות העירונית ותוכלו למצוא פרטים וחומרים נוספים. אז בואו נשמור יחד על כדור הארץ שלנו ונעבור לייצור חשמל עצמי וידידותי לסביבה.